פרק ג' ויגע החודש השביעי ובני ישראל בערים ויאספו העם כאיש אחד אל ירושלים. ויקום ישוע בן יוצדק ואחיו הכהנים וזרובבל בן שאלתיאל ואחיו ויבנו את מזבח אלוהי ישראל להעלות עליו עולות ככתוב בתורת משה איש האלוהים. ויכינו המזבח על מכונותיו, כי באימה עליהם מעמי הארצות, ויעלו עליו עולות לאדוני, עולות לבוקר ולערב. ויעשו את חג הסוכות ככתוב, ועולת יום ביום במספר, כמשפט דבר יום ביומו. ואחריכן עולת תמיד ולחודשים ולכל מועדי אדוני המקודשים ולכל מתנדב נדבה לאדוני. מיום אחד לחודש השביעי החלו להעלות עולות לאדוני והיכל אדוני לא יוסד. ויתנו כסף לחוצבים ולחרשים ומאכל ומשתה ושמן לצידונים ולצורים להביא עצי ארזים מן הלבנון אל ים יפו כרישיון כורש מלך פרס עליהם. ובשנה השנית לבואם אל בית האלוהים לירושלים בחודש השני החלו זרובבל בן שאלתיאל וישוע בן יוצדק ושאר אחיהם הכהנים והלוויים וכל הבאים מהשבי ירושלים ויעמידו את הלוויים מבין 20 שנה ומעלה לנצח על מלאכת בית אדוני. ויעמוד ישוע בניו ואחיו קדמיאל ובניו בני יהודה כאחד לנצח על עושי המלאכה בבית האלוהים בני חנדד ביניהם ואחיהם הלוויים. ויסדו הבונים את היכל אדוני ויעמידו הכהנים מלובשים בחצוצרות והלוויים בני אסף במצלתיים להלל את אדוני על ידי דוד מלך ישראל. ויענו בהלל ובהודות לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו על ישראל. וכל העם הריעו תרועה גדולה והלל לאדוני על הוסד בית אדוני. ורבים מהכהנים והלוויים וראשי האבות הזקנים אשר ראו את הבית הראשון ביוסדו זה הבית בעיניהם בוכים בקול גדול ורבים בתרועה ושמחה להרים קול. ואין העם מכירים כל תרועת השמחה לכל בכי העם, כי העם מריעים תרועה גדולה והכל נשמע עד למרחוק.